בית ספר הזה הוא אחד מחמשת הטובים בישראל. עירוני א'. לא, אבל יפה שכתבו את זה כאילו בתגובות. לא, שקוף. שלום, אני קצת עם פיגור, ואני רוצה להתקבל לתלמה, אבל לא הסכימו לי. לא עירוני א'. אבל אם אנחנו רואים את המשפט, אנחנו מבינים למה לא רוצים לקבל אותו. אבל יש הרבה שגיאות כתיב. אין מילה בלי שגיאת כתיב. פעם ממש אהבתי את המקום, עד שהסיפור התפוצץ ותפסו את המורה שאנס תלמידים. עדיין ניתן להשיג חשיש יחסית בזול. תלמה. מלא אנשים מוזרים בתחפושות, אז קנית את האוזניים של פעם כדי להשתלב. עירוני א'. אנחנו באמת טובים. חינוך זה לא הצד החזק שלהם. תלמה. עירוני א'. מה? קפה דלוח, יקר יחסית לתמורה, חטיפים פגי תוקף, חלב מוגלתי, מלכודת תיירים. אנחנו מלכודת תיירים, עירוני א'. מגמות טובות, מלא עכברושים, עירוני א'. קפיטריה לא פתוחה, חצי מהזמן, ויש את רכז השכבה הטוב בעולם, אבי חוברה. הוא לא סיים לקרוא. יאללה אבי בוא לפארטי, יאללה אבי בוא לפארטי. מה זה, לקוח חדש? מה איתך אחי? יאללה אח שלי, מה נשמע? תכן תספורת? לא. יאללה, בוא שב. לא אחי. יפה. יאללה, זה ישמור עליך. שמע, תעשה לי פה, אתה לא עובר את הקו הזה. לא רואה את הקו הזה. ותוריד לי את כל החרא הזה. הבאת קליפסים, אחי. כן, מקצועיים. האם זה בסדר שאני אגע בך? כן, נראה לי. מה יש לקנייה שלה? אני. קרא לי אני. תגיד, מה שלומך אני? אני בסדר. אימא'לה, זה לא קורה. איך, למה אתה נותן לנו לספר אותך? לך לינאי ברבר שופ. בעזרת השם, סמך דימונה ינצחו היום ויעלו ליגה אחרי הניצחון האדיר שלהם מול שמשון ששברו שיא גינס של 56 פנדלים. מטורף. בעצם בא לי לעשות לך גאלה. טוב יאללה, סיימתי את התספורת. ביי ג'ובה, אני הולך להתגייס, תודה. לא חבל על הספירה. יאללה, מה את רוצה שאני אעשה לך? קצוות. קצוות? מה, את לא רוצה איזה פייד? איזה מולת? לא. יאללה, שבי. אוי. אני אשים לך... עם ישראל חי! נו, פשוט תגזור וזהו. אל תדאגי, אני יודע מה אני אעשה. מה אתה עושה? לא, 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 לא. זה אחד הישרים, את לא מבינה אפילו, זה פלס. אלונה, מה צבע אהוב עלייך? אתה יכול פשוט לגזור לי את השיער ולסתום את הפה? אימא'לה, מה עשית לי לשיער? הרי מה זה בעצם להיות ג'לטלמן? זה... אם האישה בוכה, אז שלא יהיה לך במקריות מטפחת. שיהיה לך תמיד מטפחת. ואם קר לה בחוץ, אתה צריך להתפשט אפילו עד לתחתון, כדי שיהיה לה חם. ואם יורד גשם, אתה תביא לה את המטריה. כי אתה לא תצא פוסי. הוד. בחורות אוספים רק בלמבורגיני. באמת. אוספים, אמרתי... אוספים זה לטרנסג'נדרים. אוספות. רגע, מה? הוד. המקור לזרם מים אינסופי הוא בעצם ברזים. הוד. אייפון 13 הוא בעצם הסמסונג ה-15. הוד. ילדים תמיד הולכים בצד ימין של המדרכה, אז למה אני לא הולך בצד שמאל? הוד. פעם אחת הלכתי לסופר. הוד, מה אתה עושה כאן? זאת המספרה שלי. שמעתי אתה טוב ככה, מדברים עליך בטיקטוק. כן, כן, ג'ובל ברבר שופ. כמה עוקבים כבר? 30. יש לך חברים? כן, האם היית אומר שהם חברי אמת? אמת לחלוטין. מה זה, עוד לקוחה? מה צבע אהוב עלייך?
ירוק. מטורף. וואי אחי, תקשיבי, זו התספורת הכי טובה שעשיתי היום. אני אלוהים, עליך אני מחליט. אם אתה חושב אחרת, אז תשים את זה בריפיט. טוב, זהו, סיימתי. ג'ובליס, תקצב אותי קצת. תקצב אותי. אני רוצה שתעשה לי פיידים, שמיידים, זיונים, ביונים, כל מה שיש לך. איך זה להיות חסר בית? האמת שאני גר עם אמא שלי. אז מה בעצם מביא אותך לרחוב? אמא שלי זרקה אותי ובעצם איך זה לישון על הספסל? עם ישראל חי! מה אתה עושה? יאללה, בוא נעשה לו גלח. אני לא עושה גלח. יאללה, בוא אח שלי. אני אחוק אותך. חברים, זה לא אמיתי. עוד אחת מהמתיחות של הספר ג'ובל. חרש לא הולכת להיפרד ממני. זה ריח של מנגו. אז מה ג'ובל, אתה חושב שחברה שלי תישאר איתי? כן. אתה לא מבין איזה פייט בן זונה עשיתי לך עכשיו בשמפו. בוא, נשים לך אבקת נפח. לא. היית שם עליי קמח. טמפרטורה הזיה, השמש ירדה לזכות. אמא שלך, ממש כמוך. הלו, אושר, עדכן. רציתי לשאול אתכם שאלה, האם זה אפשרי לצלם אצלכם בסניף קליפ? קליקים? היי, אמסי אדוני. רציתי ללכת ללייזר טאג, נתקעתי באושר רד. 10 אגורות לשוקולד, נתקעתי באושר רד. בחופש מתעורר כל בוקר 10, הולך לאושר רד, קונה לי גזר, זה עולה לי פחות משקל. המוכר מדבר ביידיש? מח נשקטוי בסדרת קויסטנד על חבידו. אם זה לא כשר אני מתחיל פה קטלה. יאללה מוטי תלך הביתה, לא קונה בעם פעם זה חרטה, רק באושר עד מרגיש בבית. נכנס לפה מציעים לי מים, מודה לאבא שבשמיים. כן, זה אני. רציתי ללכת ללייזר טאג, נתקעתי באושר רע. 10 מתוך 10 במדד. נתקעתי באושר רע. רציתי ללכת ללייזר טאג, נתקעתי באושר רע. 10 מתוך 10 במדד. נתקעתי באושר רע. באושר רע אני תמיד מוגן, מבלה פה בקיץ כי יש פה מזגן. לצאת החוצה אני לא מוכן, כל המלחמה התחבאתי כאן במגירה של הגפילטה פיש. לריח כבר נהייתי אדיש, קורא על כל החוטאים קדיש. אם אתם לא צמים בכיפור אין אתכם קפיש. יאללה. רציתי ללכת ללייזר טאג, נתקעתי באושר רע. 10 אגורות לשוקולד, נתקעתי באושר רע. רציתי ללכת ללייזר טאג, נתקעתי באושר רע. 10 מתוך 10 במדע. נתקעתי באושר רע. יאללה שבוטה, שנה הבאה שישיסטי. פיס, תעשה פיס. פיס, יאללה. הרי מה זה משמעות החיים? זה בטוח שאין איזה טעם של קרם ידיים. משפטי הזן של לוד.